להכין מנת שף בבית עם אנגוס שופרסל. שבוע טוב לכולם, כן כן, עוד יומיים זה נגמר, אבל למה להקדים את המאוחר? בואו ונראה מה היה לנו בסופש. חברים, יוזמה משותפת של עיריית ירושלים ושל המכבייה. ראש העיר ירושלים קיבל מאיתנו את הרעיון. חבר'ה, בואו נביא את האייס הוקי לירושלים, לארנה. הוא לקח את האתגר, הצטוותנו ביחד, הבאנו גם עזרה כספית, והנה יש פה מתקן שישרת את ירושלים מכאן ולהבא, גם לתחרויות בינלאומיות, גם לאחלה קרח. אין דבר משמח מזה. ערב טוב, ברוכים הבאים לערוץ הספורט ולארנה פייס בירושלים. גמר טורניר ההוקי קרח במכבייה, ארצות הברית, קנדה. אהרון ברישה מסנט מרי, עוד אחת מהמכללות, גם אחד אגב, מהמובילים שלהם, והוא אגב אחד המועמדים לדראפט מנבחרת קנדה שרוצה שער עם ההזדמנות שלה! 1-0 קנדה! ועושה את זה כבר בדקה הראשונה של המשחק. זה הפייסאוף שנעזר עכשיו ליד השער של ארצות הברית. פייסאוף זה הכדור בעיניים. עוד מצב מצוין של קנדה עם 2-0! הפעם זהו קורי קארק שכובש, וקנדה עם פתיחה סופר חלומית. כן, האמריקאים פשוט באלם. אחרי שער ראשון אנחנו רואים אותם לא מאורגנים בהגנה. ארצות הברית רוצה את השתיים אחת! ועושה את זה. דווקא כששחקן קנדי חוזר למגרש. ממש בשנייה הזו ארצות הברית חוגגת כאן את השער המצמק הראשון שלה. וארצות הברית עם, אם אני לא טועה, זה ג'ושוע דיקמן. בקנדה, עם קורי קולק, אחד מכובשי השערים של הערב כאן, בארנה בירושלים. של ארצות הברית, קנדה בדרך השלישי! איזה שער גדול של שחקן גדול, פעולה אישית נפלאה. איציק, אם הייתי אומרת לך לפני שנה, שנתיים, שכמעט 7,000 צופים, לא יותר, יגיעו לארנה בירושלים לראות הוקי קרח, מה היית אומר לי? אני אומר בטח שקפה לך המוח. כן, תשמעי, ענף שהוא לא פופולרי בארץ בכלל, בירושלים בפרט, אין לנו הוקי קרח. הרמנו את הכפופה לקראת המכביה, ופשוט מדהים מה שקורה פה. קהל שגם לא מכיר את המשחק בכלל, בא לצפות. אני פעם ראשונה שאני רואה משחק כזה, ואני נהנה מכל רגע. באותו מצב של פאוור פליי של ארצות הברית, קנדים הרבה יותר מסוכנים, הרבה יותר חופצים. האמריקאים אמנם מסרו יפה אחד לשני. אמרנו, קנדים הרבה יותר החלטיים, ומפקיעים פה שער רביעי. שמע, זה 4-1, הם פשוט עושים את זה בקלות. אותו שער של ג'ו דיקמן. מילה זה בא! איזה שער של ג'ו שקטר! ארצות הברית חוזרת. מבחינת ארצות הברית, שכבר כמעט קברנו את הסיכויים שלהם. אמרנו שג'ו שקטר יום אחד יהיה קצין בצבא האמריקאי, הוא מגיע מהמכללה הצבאית מווסט פוינט. בוא נראה עוד פעם את הביצוע הזה. השעון כרגע הוא שחקן השישי של קנדה על המגרש. הוא תיקול קשוח של דניאל רטקה. התסריט הזה חוזר בדיוק כמו שקרה מוקדם יותר, וקורי קארק מסיים עכשיו עם שער מספר 3 הערב, עם עוד התקפה שמתחילה עם דניאל רטקה, דווקא בתיקול שלו. ובכל מגרש בנצ'ל, אחרי ששחקן מפקיע 3 שערים, אבל בהוקי זה... איזה מהלך פנטסטי של קורי קארק! שער זה ממש... זה הרביעי של קורי קארק! קנדה עולה ל-6-2! איזו הצגה של השחקן הזה! ועם משחק כזה של השוער, אין לאמריקאים הרבה סיכוי. עוד פעם. מצב נהדר. זו ההזדמנות של קנדה. וזה נשאר 2, איזה שער יפה. אמרתי, מסכול בטוח. מבקיעה כאן עם בני ברישה, ועולה ל-7-2. וזוכה במדליית זהב. היא תזכה עם דליית הזהב בפעם השנייה ברציפות במכבייה. חברות וחברים, נבחרת קנדה, אלופת המכבייה 20 באותי קרח, עם 7-2 ענק על ארצות הברית בקרב הגדולות.
אז היום יהיה משחק מטורף של חברי המשתתפי המכבייה, הנוער של המכבייה, יגיעו לתל אביב, יעשו פה משחק שאינטראקציה עם הסביבה, עם התושבים. Amazing race, here we come! אוזי, אוזי, אוזי! אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת very very nice. Tell me your whole impression from the game. It was very, very exciting, very fun, active, and I loved it. My favorite task from the game was the dance with the guy. I don't really know. That was pretty fun. We learned a new song. Yeah, Tzadik HaTamar. Remember something? No, like this one and this one. Yeah. Tel Aviv is such a fun place, and it's like just alive and so many fun people who are ready to get involved. Tel Aviv, ya chadivi Tel Aviv. Tisagel kama libi mezavi. אנחנו מוכנים ליום המשחקים האחרון שיהיה עמוס בגמרים, שחלקם הגדול יעברו בשידור חי. אז נתראה מחר.